ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. אני גליה בן חיים, ואני שמחה היום לארח ולראיין את איריס שדה, שהיא מייצגת במדינת ישראל את מנהיגות השקטי. כיף לי שאת כאן ביחד איתי, ואני רוצה לשאול אותך, קודם כל זה מתבקש נורא, מה זה הגב שלך? מה זה הספר הזה? אוקיי, אז א', נעים להיות פה, ואני חושבת שאת אחת הראשונות שראיינה אותי על מנהיגות שקטי, ממש כשחזרתי מהלימודים, אז זה מרגיש לי כל כך נכון עכשיו, כשחלפו 5 שנים או אפילו יותר, להתראיין אצלך, איזה כיף לי. ואגב זה ספר שנקרא You Empathy, הוא יצא באפריל שעבר, הוא ספר שיתופי של 19 נשים כותבות מכל העולם, ויש לי פרק שכתבתי שם. אנחנו באיזה, שתי ישראליות שכתבנו שם. אוקיי, באיזה הקשר? בהקשר של אמפתיה, Mm, אבל אמפתיה אישית, זה לגמרי קשור במנהיגות שקטי ובמנהיגות קשובה. זה אחד היישומים של איך להיות מנהיגה קשובה, איך להיות באמפתיה לעולם, ובעיקר אמפתיה לעצמי. וואו. אני מודה שכתבתי איזשהו פרק שככה עלה לי לראש, אבל הוא יצא הרבה יותר אישי והרבה יותר מעמיק ממה שתכננתי. באופן עקרוני הוא מדבר מה שאני עושה, העבודה שלי עם מנהלות ומנהלים, ומה המקור שלה. שהמקור שלה בעצם הוא עבודה עם החושים. זאת איך אומרת, בעצם לנהל אמפתיה את עצמי, דרך עבודה עם חושים. ניהול עצמי דרך עבודה עם חושים. החושים ממש הפיזיים. ומלמד אותנו, איך להתחבר לחושים שלנו, ולהיות מנהיגים ומנהיגות יותר טובים, ויותר אוקיי. משפיעים. אז אם היית צריכה לתת לי מסר בשני משפטים של הפרק שלך שכתבת על אמפתיה. אה, בשני משפטים, תתחברו לילדות שלכם, תראו מה עושה לכם טוב, מצד אחד, וגם מה מפעיל אתכם לרעה, ותדעו איך לתפעל את זה. אוקיי, בזמן שאתם רוצות להעצים את עצמכם, תתחברו לדבר הזה, לפנימיות הזאת, זה אחד הכלים הכי חשובים וטובים שיש לך כמנהיגה. וגם להפך, תדעי מה מפעיל אותך לרעה, ותדעי או להימנע מזה, או לתפעל את זה כשצריך. אוקיי. זאת אומרת, את מדברת על קשר ועל חיבור פנימי למנגנונים שנמצאים בתוך מערכת ההפעלה שלנו כדי לייצר אמפתיה לעצמנו ואמפתיה לאחרים. שזה וכדי להנהיג את העולם, אמפתיה כחלק ממנהיגות אישית. כחלק מהמיומנויות שכל מנהיג, כל מי שרוצה להיות מנהיג ולהוביל ולהניע, זקוק לזה. כולנו מנהיגים ומנהיגות. תסבירי. אה, כולנו מנהיגים של משהו. דבר ראשון, אנחנו מנהיגים של עצמנו, או מנהיגות של עצמנו. דבר שני, אנחנו מנהיגות של המשפחה שלנו, או של משהו בסביבה שלנו, ואחר כך אנחנו גם בוחרות אם להנהיג קבוצה, או להנהיג פרויקט, או להנהיג משהו. אבל בבסיס של התפיסה שלי, כולנו מנהיגות. אוקיי, מה זה אומר? מה יש שם מתחת למילה הכל כך גדולה הזאתי, שמאוד מאוד מדוברת בתקופה הזאתי? מה יש שם בפנים, בתוך הרצפט? אז אולי ניקח דווקא מושג מעולם השקטי. בעולם השקטי יש 3 שלבים נקרא לזה. סטפ אין, סטפ אפ וסטפ אאוט. אוקיי? בסטפ אין זה המודעות הפנימית, ההיכרות הפנימית לדעת בכלל מה יש שם. בסטפ אפ אני לומדת איך לתפעל את הדבר הזה, לדעת איזה מנהיגה אני, ובסטפ אאוט אני מביאה את זה לעולם. אוקיי. אוקיי? עכשיו, יש כאלה שהם בסטפ אין ובסטפ אפ, אוקיי? או רק בסטפ אפ, או רק בסטפ אאוט, אוקיי? זה בכלל לא ליניארי. ולפעמים ספירה את לה. אומרת, אוקיי, אני אעשה פרויקט, אני ארוץ איתו, אני זה, ואחר כך אני אבוא למודעות אישית ואני אגיד, אוקיי, אולי זה פחות התאים לי, אוקיי? אוקיי. ולפעמים את עסוקה הרבה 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 עם הסתכלות פנימה, ולוקח הרבה מאוד זמן עד שאת פתאום אומרת לעצמך, אוקיי, הגיע הזמן לצאת עם זה. זה זמן.
ולפעמים התנועה היא הפוכה, היא קודם כל מבחוץ, ואז היא נכנסת פנימה, Mhm. ומאפשרת רגע לבדוק האם באמת זה שלי או של מישהו אחר, האם זה באמת מחובר, מקושר, ולאיזשהו רצון שהוא באמת מהותי ומשמעותי. לגמרי. אני רואה את זה בעולם העבודה, אני יועצת ארגונית ואני עובדת עם הנושא של מנהיגות קשובה, ואני רואה הרבה אנשים שמגיעים אליי, נשים וגברים כאחד, שהם בתפקידי ניהול אפילו בכירים, וחלק מהסיבה שהם הגיעו לזה בגלל שאבא חשב שהם צריכים ללמוד משהו נורא פרקטי, או בגלל שהם רצו שאימא שלהם תהיה גאה בהם, ולא בגלל שזה איזה מין משהו פנימי שהוביל אותם, ואפילו אוקיי, לפעמים זה לא בחוזקות שלהם בכלל. אבל הם נמצאים שם כי מסיבות חיצוניות, כמו שאת קוראת לזה. אוקיי, ואז הם מגיעים לגיל 40 ולגיל 50 ולגיל 60, והם מגיעים לאיזה משברי אמצע חיים, ומבינים שוואלה, זה לא טוב לי. משהו כן, בבטן לא עובד לי טוב, לא עובד לי טוב, לא עובד לי טוב. כן. אז בואי רגע נעשה כזה זום אאוט מההתחלה, כי אנחנו נמצאות באמת בתקופה שהיא מאוד מאוד מאתגרת ומאוד קשה במדינת ישראל, וכולם נורא נורא משוועים לאיזושהי מנהיגות חדשה, ומנהיגות שהיא תהיה אחרת, ויש המון המון באמת הגדרות ופרשנויות למה זה המנהיגות הזאת. ולפני זה, ככה שדיברנו לפני איך נתחיל, כי להיות מנהיג זה סוג של לעבוד בזה. זה לפתח את זה. זה כל הזמן משתפר ומשתכלל, והשאלה היא, למה? למה? למה המחיר לעבוד בעצמנו ולייצר התפתחות ולהיות בתעוזה ובאומץ וכל המרכיבים האלה של נוכחות? למה זה כדאי ולמה דווקא היום? אז אני העליתי את השאלה הזאת בעקבות שאלה שנשאלה בקורס שלימדתי. ולימדתי קורס ליועצים, ולימדתי 2 יחידות במנהיגות קשובה, ואמרתי להם זה האלמנטים הזה, וגמישות, ונוכחות מלאה, וללמוד איך להתגבר על משברים, וזה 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 וזה, ואני רואה איזה מישהי שם כל הזמן ככה נמוגה, והיא מנהלת בחירה בארגון ציבורי, ואז היא שאלה אותי, איריס, למה כל המאמץ הזה? למה? ו, וזה גרם לי לשיעורי בית ולחשוב באמת למה צריך את זה. הרי אפשר ללמוד 10 הטיפים לניהול נכון, 5 טיפים לא יודעת מה, לניהול איכותי וכו', ולנהל, אוקיי? אממה, אנחנו גם בקפיטליזם קשוב, גם במנהיגות קשובה, גם במנהיגות ערכית יותר, מאמינים, ואני מאמינה באמונה שלמה, שהמנהיגות האישית שלי צריכה להיות מחוברת עם מה שאני עושה בעולם, עם מה שאני מביאה לעולם. ובשביל לייצר כזה דבר, אנחנו באמת נאלצים לעבוד יותר קשה. מה זה לעבוד יותר קשה? להכיר את עצמנו מבפנים, לראות איך הגמישות שלנו, לייצר נוכחות מלאה של כאן ועכשיו ולא מיליון דברים בו זמנית. כשמגיע המשבר להבין שאנחנו עוברות דרכו ולא מנסות לנפנף אותו כי זה לא יעזור, הוא יגיע אלינו מכיוון אחר. תסבירי. וזאת עבודה קשה. מה זה אומר לעבור דרכו? כן, אה, יש משברים קטנים, יש משברים גדולים, כל אחד עובר משברים כאלה ואחרים, אוקיי? בוא ניתן נגיד משבר מעולם העבודה, אוקיי? דווקא ולאו דווקא מהעולם האישי. עכשיו יש לנו הרבה מאוד מקומות עבודה של מילואימניקים שחוזרים, וחלקם במצב פחות טוב. כן, למה? כי הם נורא מוצפים ממה שהיה להם שם, הם מוצפים מהחזרה, יש להם מיליון דרישות, והם נדרשים רגע לנשום, נקרא לזה. וגם הם מגיעים עם הרבה מאוד שאלות על משמעות, כי הם עשו שם משהו מאוד חשוב, ופתאום, אוקיי, העבודה נראית להם קצת פחות. עכשיו, כן, זה נכתב ומדובר המון. עכשיו, מה הפתרון? הרי אין פתרון בית ספר לכזה דבר, אבל אחד מהדברים שלפחות אם הייתי, כשאני עובדת עם מנהיגות שקטי, זה לא להגיד להם אין לכם משבר, או להגיד תתגברו, אלא לאפשר להם לעבור דרכו, אוקיי? לדבר על זה, לחוות את זה, לראות איך אולי טיפה מורידים מהם את העומס כרגע, ונותנים להם את הזמן הזה לעכל את זה ולאבד את זה.
שזה הצבא עושה מאוד יפה, ואחר כך לקוות שהם כן יצאו מהצד השני מחוזקים. להנכיח את זה. אה, להנכיח את זה ולתת להם לעבור דרך זה. מה שפעם לא חשבו. פעם אמרו, אוקיי, שיתגברו. מה זה להתגבר? זה אומר לשים את זה שנייה בצד ולהמשיך הלאה. רק שזה לא זז, אי אפשר לשים את זה בצד, זה חוזר. כן. אני כן אגיד כשעניתי לבחורה הזאתי, ואני ככה זוכרת, כי קוראים לה הדר, וכאילו אני קוראת לזה פרויקט הדר, עניתי להדר ואמרתי לה, תקשיבי הדר, אה, דבר ראשון שווה לך להיות מנהיגות קשובה, כי את קמה כל יום עם משמעות. Mm, את קמה כל יום עם משמעות ואת יודעת בדיוק מה את עושה. דבר שני, את בן אדם יותר בריא, כי הבפנים שלך מחובר לבחוץ. דבר שלישי, מסתבר, את חיה חיים ארוכים יותר. זה נחקר, אוקיי? אוקיי. ודבר רביעי, את שמחה יותר. ומי לא רוצה להיות שמח, בריא, חי חיים ארוכים עם משמעות? בואי, גליה. נראה לי אוטופיה בימים אלו. אז, לגמרי, אז לגמרי. ככה, אני מרגישה שאנחנו עושות כזה תנועה של זום אין, זום אאוט, זום אין, זום אאוט כזה, ויוצאות וחוזרות. אז עכשיו אני רוצה רגע לחזור עוד פעם לעשות זום אאוט, ולשאול אותך, מה זה מנהיגות שקטי? Mm. אוקיי, אז מנהיגות שקטי זה מודל של שני חוקרים מדהימים. חוקר שנקרא רץ סיסודיה, פרופסור רץ סיסודיה, שמגיע מהתחום של מנהל עסקים, וחוקרת שקוראים לה נילי מבט, שמגיעה מהתחום של מגדר ויוגה, שהם בעצם חברו, ולקחו את האלמנט הזה של קפיטליזם קשוב, שנקרא מנהיגות קשובה, והחליטו ממש לעשות לו שלבים. וממש לקחו שלב שלב ועשו מין manual כזה, מין ספר הוראות, איך להיות מנהיג קשוב או מנהיגה קשובה. עכשיו, הם בעצם הגיעו לחמישה אלמנטים שמרכיבים את הנושא הזה של מנהיגות שקטי, שחלקם דיברתי כבר, שזה נוכחות מלאה וגמישות ושלמות, שלמות פסיכולוגית, כן, של כל אחד עם עצמו, והנושא הזה של שקטי, של הבפנים והבחוץ, כמו שאמרתי, עמוד שדרה הפנימי שהוא מחובר עם בחוץ, עבודה עם ייעוד אישי, איך אני חיה על פי הייעוד שלי, לא יום יום, אבל כן, כנראה רוב הזמן, כן. והנושא של ההתגברות על משברים, הם דיברו על מסע הגיבור, איך להתמודד עם משברים דרך מסע הגיבור. מהמם. עכשיו באמת הם שניהם מגיעים מהודו, שני החוקרים הללו, כרגע דווקא שניהם במקסיקו, באוניברסיטה מאוד יוקרתית, לפני כן רג' היה בארצות הברית ונילימה הייתה בהודו, ו, וזה הולך וגדל, זה הולך וגדל. אני כן אגיד ככה על הנושא של למה קוראים לזה מנהיגות שקטי, אוקיי? עכשיו שקטי זה בעצם האלה שמסמלת את החוזקות הנשיות. Okay? אוקיי, כאשר האל שמסמל את החוזקות הגבריות הוא שיבה. אז כן. יש לנו את שיבה ויש לנו את שקטי. מהמם. ו... ושאלתי אותם, אני זוכרת ששאלתי, למה קראתם לזה מנהיגות שקטי? למה לא קראתם לזה מנהיגות שיבה ומנהיגות שקטי? כן, אני רוצה להגיד שהתשובות היו קצת, היו קצת מבולבלות, נקרא לזה, אבל באופן עקרוני הרעיון הוא שחסרה מנהיגות שקטי בעולם. זאת אומרת, אוקיי. חסרה עבודה עם חוזקות נשיות. שמה אם תפרטי לי עליהם קצת. אוקיי, אז אני אגיד עוד מילה אחת ואני אצטט דווקא את הספר של קפיטליזם קשור. אני חושבת, אני לא זוכרת אם זה כאן או שמה, על מה זה שקטי ושיבה, כי כשיש אנשים ששומעים את המושגים ההודים האלה וישר מתקפלים, כמו שלי קרה בהתחלה לפני שבכלל הכרתי את זה, אז אני מזמינה את כולנו לדמיין איזה מין אוטו כזה, אוטו חדיש, יפה, אני מדמיינת אדום, אבל תדמיינו כסף, לבן, whatever, אוקיי? נוצץ, מבריק. האוטו הזה לא ייסע מילימטר בלי דלק. דלק. אז השיבה מסומל לאוטו הזה, והשקטי מסומלת לדלק. מהמם. אוקיי? זאת אומרת, כל אחד מאיתנו צריך גם את השיבה וגם את השקטי, כדי לנוע בעולם בצורה הכי טובה שיש. כן, זה עכשיו, דימוי מאוד יפה. אני כן רוצה, אבל שלא נשאר לנו עוד הרבה זמן, שדווקא
נוריד את זה רגע ונחבר את זה לקרקע, וגם נחבר את זה למציאות שכל כך מאתגרת. אז באמת מה זה אומר? חוזקות נשיות, אני יודעת מה זה, נחקר הרבה. אוקיי? לפעמים קוראים לזה מוח ימין ומוח שמאל, יין ויאנג, זה די דומה. אבל חוזקות נשיות מדברות, וזה סטטיסטי, אוקיי? ברור. אני כבר יודעת, כבר מכירה את כל התשובות, כי כבר אני עובדת עם זה הרבה זמן. אבל חוזקות נשיות יכולות להיות אמפתיה ועדינות והזנה ופתיחות ויצירתיות ופגיעות והרמוניה והרבה דברים שבאופן עקרוני הם יותר אופייניות לנשים, אוקיי? אני רוצה להיות מאוד עדינה כדי לחבר אלינו את כולם. חוזקות גבריות מדברות על בהירות, נחישות, מיקוד, כיוון, סדר, משמעת, מבנה, אני מקריאה את זה מהר, ככה מהספר, וכמובן בכל אחד מהדברים הללו יש את הנקודות תורפה, גם אצל נשים וגם אצל גברים. Okay? עכשיו הרעיון הוא שיהיו חוזקות נשיות גם אצל נשים וגם אצל גברים. ובגלל שבאמת העולם שלנו, וזה לא סוד, הוא נוהל על פי חוזקות גבריות ועל ידי גברים במשך הרבה מאוד שנים. אז החוזקות הגבריות הן יותר בפרונט. זאת אומרת, הרבה וזה מאוד שנים. היותר פרקטיות והמעשיות, ואולי קבלת החלטות והמיקוד יותר, והפוקוס. כן, כן, כן. לעומת היכולת של המיומנויות של התדר הנשי, שמביאה יותר שותפות, משהו יותר עגול, משהו יותר סובלני, זה לא אומר רך, אלא יותר גמיש, יותר בתפיסה הוליסטית, יכולת לראות את המרחב בצורה יותר מקיימת, מאשר חותכת, ויש יותר רגישות בתהליך קבלת ההחלטות, מה שמאוד מאוד הפך להיות מצרך נדיר בתקופה הזאת, כי בתוך היכולת הזאת להסתכל במכלול ולהיות ברגישות ולהיות באמפתיה, הבסיס של כל זה זה על הדעת להקשיב לכל הגורמים ששותפים, מה שאנחנו קוראים מחזיקי העניין. ולתכלל איזשהו דרך של תקשורת והתנהלות בצורה יותר אה, שכוללת את כולם, נכון? שכוללת את כולם, וגם שכוללת בעיקר מודעות. מודעות. אוקיי? כוללת מודעות. יש הרבה דיבור למשל על החוזק של הפגיעות. אוקיי? מי היה פעם מעודד מנהלים להיות פגיעים? מנהלים כן. ומנהלות לצורך העניין. אבל אוקיי? תסבירי על זה, כי זה מילה שאולי חלק ממי שמקשיבה לנו מקשיב לא בדיוק מבין למה את מתכוונת. פגיעות זה יותר היכולת הזאת להביא את עצמך גם במקומות הפחות חזקים שלך. אוקיי? למשל לספר אולי שקשה לך בתקופה הזאת. אוקיי? או שהבן שלך עכשיו מגויס ואת לא ישנה כל כך טוב. או כזה דבר, פעם אנחנו היינו צריכות, או צריכות וצריכים להיות מאוד חזקים, מה שנקרא גבר גבר, כן? כן, אני המנהל, או המנהלת לצורך העניין, המנהלות היו בחוזקות גבריות בדיוק כמו המנהלים. כן. זה חוצה מגדרים הקטע הזה, אוקיי? ואני תמיד יכולה, ואני תמיד בסדר, ואני תמיד על זה, ואני בכלל לא מראה שום רגישות או פגיעות, או, זה מתקשר או קצת, לאותנטיות? זה מתקשר קצת לאותנטיות, כן, וזה מתקשר למודעות אישית, וזה מתקשר ליכולת הזאת, כן, את יודעת מה, כן, זה מתקשר לאותנטיות, כי כן, בעצם אנחנו לא חייבים להיות מושלמים, זה מה שכשבא לפרונט עיתונאי בכיר ואומר אני סובל מחרדות, אני הולך לקבל עזרה, לכו תקבלו טיפול, זה כזה, אז זה כן, יוצר או משהו יותר... כשיושב שם עיתונאי שמתייפח במצלמה. אז Mm, העיתונאי הזה שמתייפח מול המצלמה, אנחנו יודעים שהוא אנושי, ואנחנו בדיוק ההפך. זה לא שאנחנו לא מאמינים לו, אנחנו יותר מאמינים לו. כן, כי אנחנו יודעים שהוא בדיוק כמוך וכמוני. אז אם המנהל יושב ואומר, אני לחוץ, הבן שלי עכשיו בעזה, קשה לי לישון בלילה. אז זה לא הופך אותו למנהל יותר חלש, זה הופך אותו למנהל יותר חזק. כן. בגלל שאנחנו יכולים להזדהות איתו, כי הוא אנושי. זה גם מגביר אמון,
כי בעצם אתה לא מלמעלה, אנחנו שנינו חווים משהו שהוא לא נעים, שהוא קשה לנו, יש בזה משהו יותר אנושי, יותר מקרב, מייצר יותר את האינטימיות, כשמנהל מרשה לעצמו, מנהלת מרשה לעצמה להיות מה שאת קוראת באזור הפגיעות. זה מאפשר יותר אינטימיות, זה מאפשר עבודת צוות יותר טובה, זה מאפשר רתימה יותר טובה של אנשים. זה מאפשר גם עבור המנהל לעבוד יותר בנינוחות, כי הוא לא צריך כל היום להסתיר. כן. תחשבי כמה אנרגיות בן Mm, אדם, או אישה, גבר ואישה כאחד, צריכים כדי להסתיר איזשהו מצב שהם עוברים, שהוא קשה להם. ממש. אז זה שמה, זה על השולחן. עכשיו, כולנו עוברים כל מיני תקופות, בכל מיני זמנים בחיים, אפילו לא קשור למלחמה, ובמלחמה עוד הרבה יותר, כן. אוקיי? כולנו עוברים מוות של קרובים, כולנו עוברים מחלות, כולנו עוברים דברים עם הילדים למיניהם. זה חלק מהחיים, זה חלק מהחיים. עכשיו, המנהיג או המנהיגה הקשובים, הם משתפים. המנהיגה הקשובה או המנהיג הקשוב, הם מראים פגיעות, הם מכילים, הם מביאים חוזקות נשיות וחוזקות גבריות באיזון, כן. הם מודעים. וכל הדברים האלה מאוד קשים, זאת עבודה, זאת עבודה. ואת כי מצליחה לזה? הברירת מחדל שלנו, באמת, אני מזמינה אולי את הצופים לראות את סרטון קצר שנקרא Conscious Leadership, זה נקרא, כאילו, יש מין קו כזה, מה קורה לי כשאני מעל הקו, כשאני נהיית קשובה, ומה קורה לי כשאני מתחת לקו. ובסוף הסרטון יש שם איזה קטע קטן, שמראה שבעצם הברירת מחדל שלנו להיות מתחת לקו, כי זה Mm. fight or flight. אנחנו כל הזמן מגנים על עצמנו, זה ברירת המחדל שלנו. אז בשביל להיות מנהיגת שקטי, אנחנו צריכות לעבוד. מה קרה לך במסע ב5 שנים האחרונות? קרו לי דברים נפלאים. אה, חזרתי לארץ עם המון מוטיבציה, למדתי בסן דייגו וחזרתי עם המון מוטיבציה ללמד מנהיגות שקטי ולעבוד עם זה, ודי נתקלתי בדלתות סגורות, חוץ מגליה שראיינה אותי ישר. אה, ו... ולאט לאט פשוט החלתי את זה על עצמי. כל פעם עשיתי עוד משהו, כל פעם עשיתי עוד קצת נוכחות, ועוד קצת עבודת מודעות, ועוד קצת ללמוד איך אני מנהיגה יותר אותנטית, ועוד קצת להביא פגיעות, וכתבתי, ועשיתי ממש מסע אישי, ואז התחילו להזמין אותי, קצת ללמד על גמישות, וקצת על מסע הגיבור, ופודקאסטים על מנהיגות שקטי, ואפילו כמה מפגשים ליועצים כמו שאמרתי, ועכשיו אני ממש מגשימה חלום, יש לי דמעות שאני ככה מדברת על זה, אבל אני הולכת ללמד קורס בנושא של מנהיגות באוניברסיטה, ומפגש שלם יהיה על מנהיגות קשובה, וזה ממש לימודים אקדמיים, 80 סטודנטים לתואר שני בייעוץ ארגוני, שילמדו את זה כחלק מלימודי החובה שלהם. אז זה ממש מסע הגיבור שלי האישי, כן. שהוא כאילו עכשיו שאנחנו מתראיינות, פתאום כאילו קורה, זה ממש אוטוטוס, מתחיל ב8 במרץ. אני שואלת את אה, עצמי אם אין עוד משהו במנהיגות שקטי הזאת שהיא בראייה לטווח ארוך. זאת אומרת, אנחנו רצות למרחקים ארוכים, ולא בראייה קצרת טווח ועכשיו וכאן התוצאות. יש משהו נורא מתמשך. אז תראי, המחשבה של נילימה כרגע שמה יעד של 2030 להגיע ל100,000 מנהיגי ומנהיגות שקטי בעולם, אוקיי? אז זה כאילו סוג של טווח קצר, אבל לא ממש, יש לנו עוד 6 שנים עד אז. כשלמדתי זה עוד היה נראה לי לא יודעת מה, אבל 2030 כבר נראה די קרוב. אה, מה זה אומר? זה אומר תיקון עולם. כאילו בהנחה שזה באמת משהו שיחדור לארגונים עסקיים, יחדור לארגונים ציבוריים, יגיע, אני מתחילה קורס לנערות פה בהרצליה, קורס וואו, ואני נותנת להם תעודה של מנהיגות שקטי, וואו, יגיע לנערות. אה, זה ישנה עולם, כן, זה יהפך, אני חושבת, אני מאמינה,
יהפוך אותנו כחברה לחברה יותר טובה, מכילה, משמעותית, עם אנשים, כמו שאמרתי בהתחלה, יותר שמחים, עם משמעות ובריאים ומעריכי שנים. ואגב, מעריכי שנים, לקחתי את זה מהבלו זונס, מי שמכיר, כן, מהמודל של הבלו קיגאי, זונס. כן, עם האיקיגאי מדברים ממש על הקטע של משמעות. כן, אה, ברור, ברור, אז הלוואי, ובתקופה כזאת להאמין במשהו גדול כזה ולדבר על זה, זה ממש אוטופיה. כן. אבל אם לא נאמין, אז מי כן? בואי. אז אנחנו מחזיקות את האופטימיות ואת התקווה שקודם כל במדינת ישראל תהיה חברה שהיא יותר, קודם כל במנהיגות הזאת יש אחריות אישית על הדרך שבה אנחנו מדברות ומדברים ועל הדרך שבה אנחנו מתקשרים עם האחרים ועל הסובלנות. ויש בזה באמת את כל המרכיבים שהחברה שלנו מאוד מאוד זקוקה, וכשעסקים, שזה באמת הערוץ שאנחנו שתינו פעילות שם, יהיו יותר קשובות לכל מחזיקי העניין שלהם, לעובדים, לספקים, ללקוחות, אז זה ילך ויחלחל ויהיה לזה אדוות גם בתוך הבתים, ואין ספק שזה באמת בתוך כל העצב הגדול שאני מחזיקה 4 חודשים, זה באמת מעורר את החיוך ואת את האור שאני כל כך מייחלת לו. ואני כן מזמינה אותנו, גם כחברה וגם כפרטים, בקטע הזה זה גם מקרו וגם מיקרו, להיות בחמלה. אה, גם בחמלה אישית על דברים שאולי לא עובדים כרגע. בחמלה אישית על דברים שלא מצליחים, או על תהליכים שנתקעים לנו. אה, וגם בחמלה כללית על מה שקורה פה. כן, כי הרבה מהדברים פה זה לא אשמתנו ולא אחריותנו. זה משהו שקרה ונפל עלינו, וצריך להתנהל עם זה ולחיות ולעשות את הכי טוב שאנחנו יכולים ויכולות. וזה נכון לאישי וזה נכון לציבורי לצורך העניין. ודווקא אני אקח את זה לאישי שלי, שדיברתי על זה, שבאתי עם כל המוטיבציה וזה וזה, ולא קרה שום דבר. אוקיי? אולי זה משהו קטן, אולי זה רק מודל, אולי זה חלום, למרות שאני סופר מאמינה בחלומות. אבל אני חושבת שאולי היה לי פחות מדי חמלה על עצמי, ולהגיד, בדיבור הפנימי הזה, איריס, זה רק ההתחלה, תני לעצמך עוד צ'אנס, תני לאנשים עוד צ'אנס, תני לזה עוד זמן. ולגבי כל דבר, רק כן, להגיד את זה, רק להגיד את זה לעצמנו, ולהגיד, אוקיי, לא כל דבר הולך במיידי, בכאן ועכשיו, הכל טוב, הכל כן. טוב, זה בסדר. כן, זה כמו איזה מבחן על האמונה. טוב, אנחנו נראה לי נארוז את זה עכשיו, כן? אז מה שלקחתי ממך על מנהיגות שקטי, זה קודם כל התחלנו באמפתיה, ואנחנו מסיימות בחמלה, ועברנו דרך מסע שמדבר על האחריות האישית ועל לחיות מתוך משמעות. ועל היכולת כן לשמור על התקווה ועל האופטימיות, על ידי יכולת להנהיג את החיים שלנו ולהוביל באחריות את הסביבות הטבעיות שלנו, ושזה מאוד כדאי, כי באמת בסופו של דבר אפשר לחיות חיים שהם יותר שמחים ומיטיבים עם עצמנו ועם הסביבה ועם הטבע ועם כל המכלול הזה. אז יש עוד משהו ששכחתי? שדברים תמיד יקרו. בעולם החיצוני תמיד יקרו דברים, והאחריות שלנו של כל אחד היא לגבי עצמו או עצמה. אוקיי, ואם כל אחד ייקח את האחריות הזאת, וזאת אחריות ענקית, אנחנו גם נשתפר כחברה. כן, ו... וכל אחד איך שמתאים לו עולה. אין לזה בכלל חוקי בית ספר. פשוט להגיד, אוקיי, אני אחראית על עצמי. זהו, זה הכי טוב שאני יכולה, אני אעשה. כן. טוב, תודה רבה רבה, איריס. תמיד שמחה תודה לדבר שהזמנת איתך, אותי, היה כיף. ותודה לכם שהקשבתם, ולהתראות. שרביט שלך, זאת חיים הייתה שלך. גליה.